Audio Jungle. Audio Jungle. מנהל התרופות האמריקני אישר היום שימוש בתרופה שיכולה לסמן מהפכה של ממש בכל מה שאנחנו יודעים על נטילת תרופות. מדובר בגלולה לטיפול בסכיזופרניה, הפרעות דו-קוטביות ודיכאון, אלא שזו תרופה חכמה. הכוונה לגלולה עם חיישן בגודל גרגר מלח, שברגע שהוא פוגש מיצי עיקבה, הוא מפרש את התגובה הכימית של הגוף, הוא שולח מידע לאפליקציה בסלולר, וככה בעצם הרופא המטפל יכול לעקוב אחרי המטופל שלו בכל רגע נתון. נאמר שלום לפסיכיאטר, דוקטור אילן טל, שלום. לילה טוב. בוא תספר לנו קצת על הכדור הזה. טוב, בסך הכל יש לנו, בפסיכיאטריה יש מגוון תרופות שיכולות להשפיע, לפעמים חיובי, לפעמים שלילי על אנשים. התרופה הספציפית הזאת גם נמצאת בארץ אגב, במינונים מסוימים מתאימה לאנשים מסוימים פסיכוטיים, במינונים מסוימים מתאימה לאנשים עם דיכאון, ויש אנשים שלוקחים אותם מכל מיני טעמים, או בעצם לשפר מצב רוח, לחזור לתפקוד, או לטפל במצבים פסיכוטיים שהם פחות רצויים, גם שוב כדי לחזור לחיים הרגילים ולתפקד. אוקיי, ויש לנו פה, על פנם נשמע קצת בעייתי לתת תרופה עם חיישן לאנשים שלפעמים סובלים מפרנויה. זאת אומרת, זה הדבר האחרון שהם צריכים אולי, לא? בואי נתחיל עם אנשים שלא סובלים מפרנויה. האם אנחנו, כל אחד מאיתנו, היה מוכן לקחת תרופה שבעצם בודקת או בולשת אחריו אם הוא לקח או לא לקח? יש המון הרגשה של, אני שואל את עצמי אם הייתי מוכן לעשות את זה. מה רמת הידע שהיא יודעת להעביר חיצונית? היא יודעת להעביר מה? רמות סרטונין? איך זה עובד? מה שאני מבין זה רק בעצם לברר אם הגלולה נכנסה לקיבה, זאת אומרת אם נטלת אותה או לא נטלת אותה. זאת אומרת לא ממש מעקב על מה שלומך, איך הגלולה משפיעה עליך, אם היא עושה את העבודה שלה. לא, רק עצם הידיעה שנטלת. עכשיו, בבריאות הנפש בכלל אנשים מקיימים יחסים עם התרופות הרבה פעמים, כי הם לא תמיד רוצים לקחת אותם, ולפעמים מרגישים שאם הם לוקחים, אז בעצם הם לא עושים את העבודה הרגשית שהם צריכים לעשות או רוצים לעשות, או הם מרגישים חלשים. אז עצם זה שהדבר הזה משודר לטלפון, ומי רואה את זה ומי יודע את זה, בטח אם הרופא רואה את זה, או בני משפחה רואה את זה, יכול להכניס בן אדם למצב לא נעים, להרגיש חודרנות, נכנסו לו לפרטיות. אני לא בטוחה שגם לרופא זה כל כך נעים להיות פתאום האם המנג'סת של כן, של המטופל. בבריאות הנפש, אחת מהבעיות, לצערנו, שחלק מהמטופלים בעצם, המדינה מחליטה שיטפלו בניגוד לרצונם. ואז בעצם מוכרחים לקחת טיפול בניגוד לרצונם, שזו עמדה מאוד מאוד קשה גם לבן אדם המטופל וגם לרופא המטפל, שבעצם נאלצים באיזו סיטואציה להיות סיטואציה שהם לא רצו שניהם. אז אתה רואה את התרופה הזאת כתרופה שתינתן רק בניגוד לרצונו של מטופל? כי יש גם איזושהי בעיה כשמדובר בפגועי נפש, מהו הערך, מה התוקף של ההסכמה? זאת אומרת, האם ההסכמה היא all the way, או שהיא ניתנה ברגע אחד של אי-צלילות או צלילות שאי אפשר לפרש אותו? בוודאי, אבל אני חושב שמי שבסופו של דבר ישתמש בזה, זה דווקא אנשים פחות רגישים. מבחינה הזאת, זה אנשים שיש להם נניח דיכאון, ושלוקחים את התרופה, והם יודעים שאם הם שוכחים, אז הם מרגישים פחות טוב. הם רוצים להיות בטוחים שהם לקחו, והם לא מרגישים פחד או איזושהי חדירה לתוך הפרטיות והאינטימיות שלהם. לא אכפת להם, העיקר שהם ידעו שהם לקחו. אני חושב שאנשים שיותר רגישים, זה יותר בעייתי, זה יכול להיות פתרון, נניח אם יגידו לו, היי, לא זריקות, אז אולי זה, אז אולי זה כן איזשהו פתרון, אבל בהחלט זה משהו שהוא מאוד, הוא יכול מאוד לפגוע, ומאוד לעורר הרגשה שלך המטופל, אין זכות על הגוף שלך, ואנחנו צריכים לדעת כל מה שקורה לך, וזה בדיוק הפוך ממה שאנחנו רוצים לתת, המסר שאנחנו רוצים להעביר. כשאנחנו בעצם נותנים טיפול תרופתי לבן אדם, אנחנו אומרים לו, תקשיב, זה האחריות שלך אם אתה רוצה לקחת את הטיפול או לא לקחת את הטיפול. דוקטור אילן טל, תודה רבה. בשמחה.